התרגיל השני, מופיעים לנו פה שתי משוואות, x ועוד y שווה 8, x מינוס y שווה 2. אנחנו צריכים לבודד את אחד המשתנים ממשוואה אחת, ולהציב אותו במשוואה השנייה. בואו נחליט שאנחנו מבודדים את x מהמשוואה הזאת. אנחנו נגיד שמהמשוואה הזאת, x שווה 2 ועוד y. את ה-y העברתי אגף. נשארתי עם x שווה 2 ועוד y. ניקח את ה-x הזה, נציב אותו במשוואה הראשונה. באיפה שיש x נציב 2 ועוד y, ואז במשוואה הראשונה יהיה לנו ביטוי משוואה רק עם y. נפתור את זה כמו שאנחנו יודעים לפתור משוואה עם נעלם אחד. בואו נעשה את זה. פה כתוב x, במקום x נכתוב 2 ועוד y. נמשיך להעתיק את המשוואה. אוקיי, זה בעצם ה-x שלי. עכשיו נכנס איברים דומים. ולפי מה שלמדנו על פתרון של משוואה עם נעלם אחד, משתנים באגף אחד, מספרים באגף אחר, את השתיים אנחנו נעביר אגף ונשנה את הסימן. שתי y שווה 6, אנחנו נעשה את הפעולה הפוכה, נחלק ב-2 ונקבל ש-y שווה 3. עכשיו אנחנו נוכל להציב את ה-y פה, ואנחנו נקבל ש-x שווה 2 ועוד 3. מצאתי כבר את y, אז אני אציב אותו. x שווה 2 ועוד 3 שווה 5. כלומר, x שווה 5, זה התוצאות. נוכל לבדוק ולראות שבאמת צדקנו. y שווה 3 ו-x שווה 5, x ועוד y, 5 ועוד 3 זה באמת 8, ו-5 פחות 3 זה באמת 2, אז צדקנו. זהו, עד כאן, נעבור לתרגיל הבא.